בעזרת השם נתחיל ללמוד תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה כ"ב ב' חלק ראשון. התורה נקראת חותם בתוך חותם. ורבנו מתחיל את התורה, אז הוא אומר, דע שיש חותם ויש חותם בתוך חותם. וחותם הוא כי יש מוכיחי הדור. והם נקראים בחינת רגלין, על שם שהם לימודי השם, שהם כביכול נותנים לו עצות. לקדוש ברוך הוא הם נותנים עצות לקדוש ברוך הוא. ועל שם זה שהם נותנים לו עצות, לכן הם נקראים רגלין. לכאורה, מה הקשר אם הם נותנים עצות לקדוש ברוך הוא, למה הם נקראים רגלין? אז הרבנו מביא מקור לדבר, למושג הזה, שזה נקרא רגלין, שכתוב, וכל העם אשר ברגליך, רש"י אומר, מה זה ברגליך? אשר הולכים אחר עצתך. על פי הפנימיות של התורה, עניין הרגלין זה עניין של לתת עצות. זה עניין בפנימיות התורה. ואז לכן יש צדיקים כאלה שהם נותנים לקדוש ברוך הוא עצות. מתי הם נותנים לו עצות? באיזה מצב הם נותנים לו עצות? כשהשם יתברך גוזר גזר דין בעולם, והדין הוא התורה, כי כך זה צריך להיות, אז הקדוש ברוך הוא, תודה, הקדוש ברוך הוא מתייעץ איתם. הוא מגלה להם את הדין שנגזר על הדור, והם מכסים את הדין הזה וחותמים אותו, ומונעים שהדין הזה לא יתפשט. אז זה העצות שהם נותנים לקדוש ברוך הוא. וכאשר הם שומעים שיש דין, אז יש סיבה למה יש דין בעולם. כי העם ישראל לא מספיק מתנהג בסדר. על כן הם הולכים ומוכיחים את עם ישראל, מוכיחים את עם ישראל שיחזרו בתשובה. וכששומעים להם, כששומעים לצדיקים האלה, אז על ידי זה אנחנו מבטלים את הדין, אומר רבנו. ולישראל, אומר רבנו, ולישראל הם צריכים להגיד את זה באופן כזה, שלא יפילו את האדם יתר על המידה. כי אם יוכיחו אותנו באופן לא נכון, לא ראוי, אז לא רק שאנחנו לא נקבל את התוכחה, אלא אדרבה, אנחנו יכולים ליפול מהתוכחה הזאת. ולפני הקדוש ברוך הוא, הם מקטינים את החטא, והם אומרים לקדוש ברוך הוא, בנו מביא פסוק, למה יחרה אפך בעמך ישראל, אשר הוצאת ביד חזקה ובכוח גדול מארץ מצרים. אז לפני הקדוש ברוך הוא הם מקטינים את חומרת החטא, את חומרת העניין, ואותנו הם מעוררים אותנו שנזכה לחזור בתשובה. זה למעשה כך רבנו מתחיל את התורה הזאת, זה תורה עם הרבה עריכות גדולה מאוד. דבר ראשון, המושג הראשון שאנחנו צריכים קצת להתבונן בו, שרבנו אומר יש חותם ויש חותם בתוך חותם. מה זה המושג הזה חותם? מה רבנו מתכוון שהוא קורא שכל התורה הולכת סביב המושג הזה חותם? השני חותמות זה על פי פשוטם של הדברים, כאשר אנחנו רוצים לסגור בקבוק יין, שכדי שגוי לא יהיה לו שום קשר עם היין, חותמים את הפקק. חותמים את הפקק, כלומר, המושג חותם זה בעצם לסגור דבר. לסגור איזשהו דבר, זה נקרא חותם. יש לדבר הזה שורש רוחני מאוד מאוד גבוה, שהרבה מכל המציאות שלנו זה למעשה לבנות את החלק הרוחני הזה שנקרא חותמות. והרבנו הארי מסביר, שבעצם החותם זה אור רוחני. בקבלה, החותם נבנה משמות קודש שנקראים שמות אקיה, הם בונים את המושג חותם. ככל שהחותם נבנה אצל האדם, מה זה עושה בעצם? זה בונה כמו חומה סביב האדם, וזה שומר את האדם מכל מיני פגעים, מכל מיני התגרויות של היצר הרע. כאשר אדם עובר בתוכו איזו מחשבה לא טובה, פתאום איזו מחשבה של תאווה, או שפתאום מתעורר בתוך האדם איזו מידה לא טובה, פתאום הוא כועס. מאיפה זה בא? למה האדם פתאום התחיל לכעוס? או למה האדם פתאום קיבל איזה שיגעון? פתאום האדם רוצה עכשיו לשבת ולהיות רגוע, הוא רוצה ללכת לנוח, הוא רוצה לשבת וללמוד, ופתאום הוא רואה עוגת קצפת מול העיניים שלו, והוא לא מצליח לסלק את העוגת קצפת, הוא לא יכול ללכת לישון. מהעוגת קצפת הזאת, היא משגעת אותו כל הזמן. מאיפה זה בא הדבר הזה? אין שמירה, חסר בשמירה על האדם. אצל צדיקים גדולים, כשהם בנו את השמירה הזאת, שזה נקרא חותמות,
שברגע שהם בנו את החותמות, למעשה זה כמו חומה, זה לבוש רוחני, כמו חומה רוחנית שמקיפה את האדם, אף אחד לא יכול להתקרב אל האדם. ובאמת, ברגע שהיצר הרע לא יכול להתקרב אלינו, אין אושר יותר גדול מזה. למה? כי אדם מרגיש שמחה, מרגיש מנוחת הנפש, שלווה, שלווה, לא משגעים אותו כל רגע. אנחנו שעדיין החותמות, החומה לא בנויה, עדיין לא, החומה לא בנויה סביבנו, אז כל רגע אדם בשמונה בבוקר, הוא גמר עכשיו תפילת שחרית, הוא רוצה להיות הצדיק הכי גדול בדור. בשמונה וחצי הוא כבר רוצה לנסוע להודו, בתשע הוא רוצה להיות מיליונר, בתשע וחצי הוא החליט ללכת לפוליטיקה להיות סגן ראש הממשלה. זה כל שנייה יש לו איזה שיגעון אחר, רוח אחרת שחולפת בתוכו. מאיפה זה בא הדבר הזה? אין את החותם לא נבנה. לכן, אומר רבי נתן, בליקוטי הלכות, חותם זה בשינוי אותיות, זה חומת. זה חומת ירושלים, זה חומת הר הבית, זה חומת ציון. החומות היו יוצרים מציאות של שמירה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. לכן יש הלכות, מה שאפשר לעשות דווקא רק בתוך חומת ירושלים, כלומר בתוך עיר ירושלים, קודשים, למשל, יש סוג של קורבנות שנקרא שלמים, אפשר לאכול אותם, ברגע שעוברים את החומה, אסור כבר לאכול אותם, מדוע? זה יוצר מציאות רוחנית. השורש של הדבר, זה נקרא אור רוחני, בקבלה קוראים לזה אור המלבוש, כי זה כמו מעין מלביש אותנו, מלביש אותנו האור הזה, ואנחנו למעשה רוצים לבנות סביבנו את החותמות. אנחנו רוצים שיהיה לנו את השמירה הזאת. גם בשבת, בשבת מצד הקדושה של השבת, יורד אור החותם לעולם. איפה אנחנו רואים את זה? שיש כזה אור של ה... אם למדתם קצת הלכות שבת, בשבת אסור לצאת מחוץ למה? ואיך קוראים לזה? תחום שבת. תחום שבת, מה זה תחום? אותיות חותם. התחום שבת נבנה למעשה שליצר רע אסור להיכנס לתחום הזה בתוך שבת. לכן אנחנו לא אומרים, התורה אומרת לנו אל תצא אליו, אל תצא מחוץ לתחום, אתה יוצא אליו. למה? עכשיו בשבת, מכוח קדושת שבת, יש עליך שמירה מיוחדת, אז אל תצא החוצה אליהם. אז זה כל העבודה למעשה, כל התורה, כל מה שהצדיקים מלמדים אותנו, ועובדים איתנו, זה לבנות את החותמות. וזה מה שרבנו אומר, שבניית החותם, בדרך של הצדיק, זה הולך בשתי בחינות, מצד עבודת הצדיק. מצד אחד, הצדיק צריך להוכיח אותנו. מה זה ההוכחה? התוכחה של הצדיק כלפינו, מה זה התוכחה? זה לא שהוא בא שאומר לנו, אתם ילדים לא טובים. זה לא זאת הנקודה. הנקודה של הצדיק זה שהוא צריך להאיר בתוכנו את הדברים שאנחנו צריכים לתקן. כי באנו לעולם לעבודה, באנו לתקן דברים. אבל הבעיה, אחת הבעיות הגדולות, שהרבה פעמים אנחנו בכלל לא יודעים, אנחנו לא יודעים מה אנחנו צריכים לתקן. כמה שנים האדם צריך ללמוד ולהבין, כמה הקדוש ברוך הוא רוצה, שלח אותנו לעולם, שנתגבר על מידת הגאווה שבתוכנו. ומה זה להתגבר על מידת הגאווה? זה עבודה של שנה, שנתיים, חמש שנים. זה אומר, רבנו אומר, עד הרגע שאדם שוכב עם הרגליים לכיוון הדלת, בדרכו האחרונה הוא צריך לעבוד על מידת הגאווה. ואמרנו פעם שהליטאים יותר מחמירים מהחסידים. לכן הגאון מווילנה אמר, זה דיבור אמיתי בשם הגאון מווילנה, שאלו את הגאון מווילנה, עד מתי האדם צריך לעבוד על הגאווה? אז רבנו, זה מחלוקת בין רבנו לבין הגאון מווילנה. רבנו אומר, שאדם שוכב עם הרגליים מצפה לדרכו האחרונה, עד הרגע הזה אתה צריך לעבוד על הגאווה. הגאון מבין לאמר, גם בדרך האחרונה, שלוקחים את האדם להלוויה, הנשמה רואה את זה. אז שבאים הרבה אנשים, הוא אומר, תראו כמה אנשים באו להלוויה שלי. אז זה כזה, זה, שמעתי דיבור בשם הגאון מבינה. זה קצת בבדיחותה, אבל יש בחינה גם של אמת בדבר הזה. אז הצדיקים, התוכחה של הצדיקים זה ללמד אותנו, להאיר בתוכנו, להאיר באלף, להאיר בתוכנו את הדברים שאנחנו צריכים לתקן. אנחנו לא, בלי שהצדיק יאיר בתוכנו, אנחנו בכלל לא יודעים את זה. אנחנו לא יודעים מה הקדוש ברוך הוא באמת רוצה מאיתנו. יש לנו הסתרה מהדבר הזה. זה נקרא התוכחה שהצדיק מוכיח אותנו ומאיר בתוכנו את הדבר הזה. זה העבודה של הצדיק כלפינו. אבל יש בחינה שגם אנחנו, כל אחד מאיתנו לפעמים, מגיע לאיזה מקום, נקודה שהוא נקרא הצדיק כלפי חבר שלו, כלפי אשתו, כלפי הילדים שלו, כלפי מישהו שקרוב אליו, והוא צריך להוכיח אותו. אז אומר רבנו פה נקודה מאוד מאוד חשובה.
צריך לדעת איך להוכיח את השני. זה לא חוכמה, אתה אדם רואה אצל חברו איזה מידה לא טובה, או איזה נקודה שצריכה תיקון. נניח הוא מאוד כעסן. זה לא חוכמה לבוא ולהגיד לו, תשמע, אתה כעסן וכן הלאה וכן הלאה. למה? כי יכול להיות שבדיבור הזה, לא רק שלא הערת בו אור, יכול להיות שהחשכת בתוכו. הפכת אותו עכשיו לאדם עצוב. עכשיו אדם מדוכא. הצדיק צריך להאיר את זה בדרך של אור, שאנחנו נשמח לשמוע את הדברים האלה, שנשמע, נבין ונרגיש בתוכנו. ברוך השם, גילו לי עכשיו שיש לי נקודות שאני לא בסדר, שאני צריך לעבוד עליהן. באמת, היא בהסתכלות נכונה, כל פעם שמרים לאדם על מה הוא צריך לתקן, הוא צריך לעשות באותו רגע סעודת הודיה. או אם אין לו על מה לעשות סעודת הודיה, כי אני פעם אמרתי למישהו, אתה הולך לשדה, תיקח איתך תמיד שתי רוגלך. אמר לי, בשביל מה? אמרתי לו, יכול להיות שיעירו לך בשדה איזה נקודה שאתה צריך לתקן, תעשה סעודת הודיה בסוף ההתבודדות. מיד תגיד לקדוש ברוך הוא, תודה. אז, אבל לא תמיד יוצא. אז אם זה, אין לך עכשיו רוגלך, אז תעשה איזה ריקוד, תגיד לקדוש ברוך הוא, תודה. תודה שגילית לי והראית לי בעצם איפה אני נמצא. כי הבעיה הכי גדולה, היצר הרע, עיקר העבודה שלו זה להסתיר מאיתנו, שאנחנו לא נדע את האמת. והאדם יכול להסתובב בעולם 120 שנה, עכשיו בברסלב אומרים עד, לא עד 120, עד 148. זה עד נחמד. אז האדם יכול להסתובב, הוא בכלל לא יודע לשם מה הוא בא ומה הוא צריך לתקן. כי היצר הרע מסתיר את זה מאיתנו. זה העבודה של היצר הרע. העבודה שלו זה להסתיר מאיתנו, העבודה של הצדיק זה להאיר בתוכנו. אבל אומר רבנו, נקודה מאוד חשובה, אומר תמיד תאיר בדרך של חיובית, אל תפיל את השני, תעלה את השני, במה שאתה מאיר לו, תעלה אותו. אחד הדוגמאות, איך מאירים לשני בדרך שאנחנו מעלים אותו ולא מפילים אותו? דבר ראשון, החזון איש כותב בספר שנקרא אמונה וביטחון, אז החזון איש אומר, קודם כל, כשאתה בא להעיר איזה הערה לאדם, לפני זה, תגיד לו איזה דבר טוב עליו. אתה רוצה להגיד לו עכשיו איזה נקודה שהוא צריך לתקן? בסדר, יכול להיות אתה צודק, זה אמת, צריך גם להגיד לו. לפני זה, תגיד לו איזה נקודה טובה עליו. איזה מידה טובה, איזה משהו שזיהית בו טוב. ברגע שתגיד לו איזה מילה טובה עליו, מה עשית? עשית אצל האדם הזה כלי, שעכשיו אתה יכול לדבר איתו, גם, עכשיו אתה יכול גם להוכיח אותו. להעיר בו את הנקודה שהוא צריך לתקן. הוא יכול לקבל את זה. זה נקודה אחת. נקודה שנייה, ראיתי, לפני כמה ימים, מישהו הראה לי דבר מאוד יפה. שאלו את הרב זילברשטיין, אחד מהפוסקים החשובים של הדור, שהיה רבה, ששאלו את המנהל של החדר, שאל אותו אם לפטר את הרבה הזה. למה? כי הרבה הזה, שהוא מדבר עם ילדים, אז הוא אומר להם בלשון הזאת, אתה רואה ילד שמתנהג לו בסדר, נניח הוא משקר, אז הוא אומר לו, אתה שקרן. הילד שלקח מילדים אחרים, הוא אומר לו, אתה גנב. אז הרב זילברשטיין אמר למנהל של החדר, שאם הרבה לא ישנה את הלשון שלו, שיפטרו אותו. אז הרבה, המנהל שאל את, אז מה הוא כן יגיד? כי מדובר בילדים באמת שעכשיו צריכים להעיר להם. הוא אומר, אל תגיד לי ילד שאתה גנב. תגיד לו, נכשלת בגניבה. אומר הרב זילברשטיין, זה שתי עולמות אחרים לגמרי. מה? זה עכשיו באת ואמרת לו, נכשלת בגניבה, נכשלת בשקר. כן, עכשיו הוא נכשל בדבר הזה. אבל ברגע שאתה אומר לבן אדם, אתה שקרן, יצרת מהות בנפש שלו. זהו, המציאות שלו זה מציאות של שקרן. לא מציאות של בן אדם שנכשל בשקר. אלא זה מציאות של בן אדם שהוא... לכן אומר הרב זילברשטיין, זה תשובה בהלכה. מה שאנחנו עכשיו אומרים, תשובה הלכתית. שהרב זילברשטיין עלה למנהל חדר. הוא אמר לו, הרב זילברשטיין אמר לו, רבה או בן אדם שאומר לשני, אתה שקרן, אתה גנב, אסור להסיק אותו בתלמוד תורה הזה. אבל אם הוא יבוא ויגיד לילד, אתה נכשלת בגניבה, נכשלת בשקר, זה כן מותר להגיד, כי צריך להגיד לו את הדבר הזה. אז זה שתי נקודות מאוד חשובות, שאנחנו פונים אל השני, יש בזה עוד יסודות, אבל זה שתי נקודות הלכה למעשה מאוד חשובות. קודם כל תגיד לו איזה נקודה טובה. לאחר מכן, תאיר לו את זה, אבל באיזה אופן? אל תגיד ליהודי מציאות שלילית. זאת אומרת, אתה שקרן, אתה רמה, אתה כעסן. לא, נכשלת במידת הכעס. זה לא עשית אותו למהות הכעסן. אז זה, הצדיק מאוד מקפיד שהוא מאיר לנו, הוא מאוד מקפיד על הנקודה הזאת, לא להפיל אותנו בהרגשה שלנו. וצריך לדעת, זה, אם אנחנו לא מתבוננים בדבר הזה, אנחנו יכולים פשוט לקטול אחד את השני. אני רואה את זה לפעמים,
בבעיות של שלום בית, הבעל בא להעיר לאישה, צדיק, ברוך השם, הוא צדיק, הוא תלמיד חכם, הוא רוצה להעיר לה, אבל הוא מעיר לה באופן כזה, שאחר כך שבועיים היא בקושי יכולה לצאת מהמיטה מדיכאונות. אז הבן הוא אומר, צריך להעיר באופן כזה, שאחר כך הוא רוצה ללכת לשדה, ליצור כל היום משמחה, תעזור לי לצאת מהדבר הלא טוב. זה נקודה אחת. אבל הבן אומר, והצדיק, כלפי הקדוש ברוך הוא, תמיד מקטין את החטאים של ישראל, ומלמד עליהם זכות. ורבנו נותן דוגמה. הוא אומר, הוא מביא את המקרה, שמשה רבנו פנה לקדוש ברוך הוא, ואמר לקדוש ברוך הוא, למה יחרה אפך בעמך, אשר הוצאת ביד חזקה ובכוח גדול מארץ מצרים? מתי זה היה? מתי משה רבנו אמר את ה... מתי הוא פנה כך לקדוש ברוך הוא? כל זה היה אחרי חטא העגל. אחרי חטא העגל, משה אמר את זה. אז אומר, פה, על הפסוק הזה, אחד מגדולי ישראל, היה צדיק מאוד גדול, הבני שכר, אומר, ואני מאודי, היה לי תמיעה על הדבר הזה. אומר, משה רבנו רוצה ללמד זכות על עם ישראל. ואומר לקדוש ברוך הוא, למה אתה כועס על עם ישראל, שאתה הוצאת בכוח גדול וביד חזקה מארץ מצרים? אומר הבני שכר, הרי לכאורה, פה הוא מעורר כתרוג על עם ישראל. למה? הוא מזכיר לקדוש ברוך הוא, איזה ניסים ונפלאות עשית לעם ישראל, שהוצאת אותם מארץ מצרים. אז למה אתה כועס עליהם? בגלל זה אני כועס עליהם. לכאורה, הרי עשיתי להם כאלה ניסים, ועכשיו הם הלכו ועשו עגל, עשו עבודה זרה בהר סיני, לכן אני כועס עליהם. אז אומר הבני שכר, לא הבנתי איך משה רבנו לימד זכות בזה על עם ישראל. אבל הוא כותב, עד שראיתי זוהר, זוהר חדש, שכתוב בזוהר החדש, שהקדוש ברוך הוא אמר, ביציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא אמר למלאכים, אני לא שולח אתכם להוציא את עם ישראל ממצרים. אני בעצמי יוציא את עם ישראל ממצרים. אומר הזוהר, למה לא? הקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל הרבה ניסים ממלאכים. המלאכים יכולים לעשות לנו ניסים. למה הקדוש ברוך הוא לא שלח מלאך? למה הוא בעצמו בא וגאל אותנו ממצרים? זה מה שאנחנו אומרים בהגדה של פסח. ויבואו בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף. זה המקור של הפסקה הזאת בהגדה, זה הזוהר הזה. הזוהר הזה שאומר, אומר לנו שהקדוש ברוך הוא אמר, אני לא שולח מלאכים. אומר שם הזוהר, בשם אחד החכמים רבי יוסי, אמר רבי יוסי, שהקדוש ברוך הוא אומר, מצרים זה מקום כל כך תמה, לא נאה לי ולא יאה לי לשלוח את המלאכים שלי לכזה מקום תמה. אז לכן אני אגל את עם ישראל, ואני לא אשלח את המלאכים התאורים שלי, להוציא את עם ישראל ממצרים. אומר רבני שכר, אחרי שראיתי את הזוהר, הבנתי גם מה אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, למה יחרה אפך בעמך אשר הוצאת ביד חזקה ובכוח גדול מארץ מצרים? מה עשה משה רבנו? הוא הזכיר לקדוש ברוך הוא, אמר לו, קדוש ברוך הוא, תזכור, אתה הוצאת את עם ישראל ממצרים, ולא רצית לשלוח את המלאכים שלך להוציא את עם ישראל. למה לא רצית לשלוח את המלאכים? מקום כזה תמה, לא רצית לשלוח את המלאכים שלך למקום כזה תמה. אבל העם שלך, שזה הבנים שלך, לא רק ששלחת אותם למצרים, הולדת אותם במצרים. הם גדלו שם, הם התחנכו שם. אז אתה בעצמך מעיד כביכול על המקום התמה הזה, ועם ישראל יצרת אותו בתוך מצרים, כי עם ישראל נולד בעצם במצרים. אז מה אתה רוצה? שאחרי 3 חודשים שהם יצאו ממצרים, הם לא יעשו עגל? ודאי שהם יעשו עגל. הם באו ממקום כזה שוודאי שהם יעשו עגל. אומר רבני שכר כך, ומיד ששמע הקדוש ברוך הוא את הטענה הזאת, מיד צלח לעם ישראל על חטא העגל. על הדבר הזה. טענה חזקה מאוד. משה רבנו טען טענה מאוד חזקה לקדוש ברוך הוא. ובאמת, פעם אמרנו על היסוד הזה, שכך גם אנחנו צריכים ללמד זכות על הדור שלנו. שכל אחד, רבנו אומר, שבשעה שיהודי עומד בתפילה או בהתבודדות, ומלמד זכות על עם ישראל, אז באים, לצערנו הרב, הסמך מהם הוא עובד חרוץ. הוא כל רגע ורגע, שולח איזה שליח, או שהוא בעצמו בא לבית דין, ואומר, פלוני לא בסדר, זה לא בסדר, זה לא בסדר, פה, הוא עושה עבודה טובה. בזה אין מה להגיד, הוא לא מתבטל. בכתרוג עלינו, אין אצלו עצלות, אין אצלו זה, הוא לא מתבטל בדבר הזה. אומר רבנו דבר נפלא, בספר שיחות הר"ן, ברגע שאדם עומד בתפילה או בהתבודדות, ומלמד זכות על הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אומר, רגע, כל מי שבא רוצה עכשיו להגיד איזה פה איזושהי טענה, תמתינו, יש פה יהודי שמלמד זכות, יש פה מישהו שמלמד זכות על עם ישראל, קודם כל אני מקבל אותו. לפני כמה שנים היה איזה מצב של דינים, קשיים, אז הרב שלום ארוש תיקן בישיבה, שיהיה 24 שעות של התבודדות על לימוד זכות על עם ישראל. למה?
שלא ניתן אפשרות בכלל ליצר הרע להתחיל לקטרג עלינו. יהיה כל שעה יתחלף מישהו אחר, ללימוד זכות על עם ישראל, יבוא הסמך מהם, יגידו לו, תראה, צודק, לא צודק, חכה. יש פה עכשיו מישהו שמלמד זכות על עם ישראל. אז אנחנו צריכים ללמוד את הנקודה הזאת, ועל כל פנים, מה שאנחנו יכולים. וזה נקודה, מה שהבני שכר כותב, לאחר מכן, ראיתי שכמעט כל המפרשים מסבירים כמו הבני שכר את הפסוק הזה. זה לא חידוש יחיד, אלא כמעט כל המפרשים של החומש מסבירים את המהלך של הבני שכר. פה לומדים יסוד מאוד גדול, ומפה אנחנו לומדים ללמד זכות, להגיד לקדוש ברוך הוא, מה נעשה? מי המציא את האינטרנט? אז יגידו לי, זה בן אדם בעולם, בסדר, זה השתלשל דרכו, אבל מי הוריד כזה דבר לעולם, את כל מה שקורה בדור שלנו? הקדוש ברוך הוא. למה? יש לך חשבונות שלך, לא מתווכחים איתך. אתה יודע שזה הכי טוב, מקבלים. ככה הדרך לגאולה, מקבלים שזה הדרך לגאולה. לא נתווכח עם הקדוש ברוך הוא. אבל מה שכן אנחנו יכולים להגיד לקדוש ברוך הוא, תראה, היום כל התחזקות של כל יהודי זה אין סוף. מה, יהודי נכשל? בטח שהוא ייכשל. איך הוא לא ייכשל? מה זה כל שנייה איזה פיתוי אחר משגע אותו. אדם הולך ברחוב, סיפר לי ידיד שלי לפני כמה שנים, הוא אמר, זה, החלטתי שאני שומר את העיניים, לא מרים את העיניים, הולך כל הזמן עם העיניים על הרצפה. עשה את זה, הוא אומר, אני הולך ברחוב עם העיניים על הרצפה, אני רואה תמונה לא צנועה על הרצפה. אז זה מקיף את האדם מכל הצדדים, מכל מקום יש את הדבר הזה. עד רבה, לקחת את זה ללימוד זכות על עם ישראל, להגיד לקדוש ברוך הוא, מה יעשה הנער ולא יחטא? אנחנו לא רוצים לחטוא, אנחנו רוצים להיות יהודים כשרים, אנחנו רוצים להיות צדיקים הכי גדולים בעולם. אבל יש פיתויים, זה הדרך שהצדיקים מלמדים זכות עלינו, בזה הם מאוד מאוד ממתיקים את הדין. יכול להיות שלא תמיד אפשר לבטל אותו לגמרי, אבל כבר מחלישים אותו, מאוד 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 מחלישים את הדין. אז זה העבודה של הצדיקים בכלליות, בכלליות. אבל אמרנו שהתורה הזאת, הבן אומר שזה עניין של לבנות את החותם. ויש חותם, ויש חותם בתוך חותם. אז יש שני חותמות. והבן אומר, יש חותם אחד שהוא נקרא חותם חיצוני. והבן גם אומר שזה חותם הידיים. ויש חותם יותר פנימי, שזה חותם הרגליים. והאדם צריך לבנות את שתי החותמות. והחותם החיצון, שזה חותם הידיים, הבן אומר, מה זה חותם הידיים? שכתוב בפסוק, ויהי ידיו אמונה. וצריך לשמור מאוד על החותם הזה שלא יתקלקל. היינו, מה זאת אומרת שלא יתקלקל? שלא יתקלקל לאמונה. כי כשחס ושלום יתקלקל החותם החיצוני של האמונה, אז הם יכולים, הכוונה יצרה וחבריו, להגיע לחותם הפנימי, והחותם הפנימי, מהו החותם הפנימי? זה עניין של תיקון הברית. פה רבנו אומר לנו כבר דבר מאוד הלכה למעשה. אומר רבנו, איך אדם בונה את החותם? זה אמרנו, החותם זה סוד חותם, בקבלה זה שמות אקיה, יש שם קדוש, א', א', י', א', יש לו מילואים, שעושים את שלושת המילואים של שם אקיה, זה יוצא בדיוק גימטריה חותם. אבל רבנו אומר, זה גם יוצא גימטריה נידת. זאת אומרת, אם זה בנוי, השם הזה, הכוונה, אור הרוחני הזה מאיר לנו, אז האדם בשמירה. אבל אם חס ושלום זה מתקלקל, אז הכל הופך להיות לנידת. מה זה נידת? נידת זה דמים. זה הכל דינים, זה הכל התאוות, הכל השיגונות קופצים על הבן אדם. לכן העבודה שלנו זה לבנות החותמות. עכשיו אומר רבנו, שבניית החותמות זה בשתי הבחינות האלה. אמנם, כתוב בספרים שיש עוד דברים שבונים את החותמות. זה לא רק שתי הנקודות שרבנו עכשיו אומר, אבל רבנו לקח את שתי הנקודות העיקריות והמרכזיות בבניית החותמות. החותם החיצון, זה נקרא החומה החיצונית, מה זה כנגד מה זה? כנגד חומת ירושלים, זה החותם החיצון. החותם היותר פנימי זה כנגד חומת הר הבית, אז זה מקום יותר פנימי. צריך לבנות את שתי החותמות. החותם החיצון זה עניין של האמונה. החותם הפנימי זה עניין של תיקון הברית. כמה שאדם זוכה לתקן את האמונה, כמה שאדם זוכה לתקן את הברית, ככה הוא למעשה בונה את החומות האלה. החומות, החותמות, תחום שבת, זה נבנה על פי הדבר הזה. לכן, הזוהר הקדוש היה קורא לרבי שמעון בר יוחאי, אנטו שבת דקול היומה. אתה שבת גם בימי חול. היו באים לרבי שמעון בר יוחאי,
מי שזכה להיות בלג בעומר במירון, הרגיש פתאום כאילו יורד שבת, יום טוב, הכל יורד שם, כל הקדושות יורדות לעולם. הצדיק מוריד את כל האורות. למה? מכיוון שהוא בנה את החותמות, אז הוא כבר שבת, כמו תחום שבת. אז הוא כבר הופך להיות שבת, אז בלג בעומר יש כזה זכות בעולם, אז רבי שמעון מאיר לכל העולם, שבת, יום טוב, את כל הקדושות שיש בעולם. דבר פילי, ונשמות ישראל מרגישות את הדבר הזה, מרגישות את זה. למה זכה רבי שמעון בדבר הזה? כי הוא זכה להיות, לקיים מה שכתוב בפרשת חוקת. בפרשת חוקת, זה פרשת של פרה אדומה, כתוב, אדם כי ימות באוהל. חזל דורשים את זה, מה הכוונה אדם כי ימות באוהל? יש פירוש הלכתי לדבר, בדיני תומת מת, אבל חזל במדרש דרשו את זה, אדם כי ימות באוהלה של תורה. תמיד את עצמך באוהלה של תורה. מה זאת אומרת? כשאדם נכנס יותר לתורה, לעבודת השם, אז הוא ממית את עצמו, הכוונה, הוא מבטל את כל היצרה של העולם. מי היה כמו רבי שמעון בר יוחאי שקיים, אדם כי ימות באוהל כפשוטו, 13 שנה, קבור עד הצוואר, בתוך חול, רבי שמעון ורבי אלעזר, וככה הם נשאו ולמדו תורה, 13 שנה, רבי שמעון. זה נקרא אדם כי ימות באוהל. אז רבי שמעון ביטל לגמרי, ב-13 שנים של המערה, ביטל לגמרי את כל מציאות היצרה שלו. לכן, הוא הגיע למדרגת אדם הראשון שלפני החטא. זה רבי שמעון הגיע, והאדם הראשון שלפני החטא לא היה צריך בכלל למות. מתי נגזרה המיטה? אחרי החטא. אז רבי שמעון לא מת. אז הצדיק לא, לכן הצדיקים נקראים במיטתם חיים. לכן אנחנו באים לרבי שמעון, אנחנו מרגישים שאנחנו מגיעים לחיות הכי גדולה בעולם, לאור הכי גדול בעולם. פעם שמעתי מהרב ברלנד שליטה, שהוא אמר שיש כאלה שסוברים, זה סברה בטעות. איזה מחלוקת אומנם, אבל רוב הפוסקים סוברים כך, שאם אדם מדבר עם הצדיק בציון שלו, צדיקים גדולים, כמו רבי שמעון, יוסף, רבנו, אדם, אז אתה עובר על ההלכה שנקרא דורש של המתים, אתה פונה למתים. אז הרב אמר, צדיקים נקראים מתים? איך אפשר? ובאמת זה זוהר מפורש. ודאי שזה לא הכוונה לפנות אל צדיקים, לפנות אליהם, ודאי שאין פה שום איסור של דורש של המתים. אבל הרב אמר, הוסיף בבדיחותה, אבל מי שכן עובר על ההלכה הזאת, זה הצדיק שפונה אלינו. כי אנחנו ביחס אליו נקראים מתים. אז אם הוא פונה אלינו, אז הוא עובר את העבירה הזאת דורש של המתים. לא אנחנו עוברים, אנחנו דורשים אל החיים, אתה פונה אל הצדיק, אתה דורש אל החיים, אתה לא דורש אל המתים. אז הם זכו, הצדיקים זכו כל כך לבטל את הרע. זה מה שאנחנו אומרים במזמור על רבי שמעון, נעשה אדם נאמר בעבורך, מה הכוונה נעשה אדם נאמר בעבורך? אדם הראשון שלפני החטא זה נאמר עליך. אתה מדרגה של אדם הראשון שלפני החטא. ואז מכוח הצדיקים האלה, כמו רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו יכולים לקבל את הדרך. הבן אומר, הדרך זה בשתי בחינות כלליות. א', הם מלמדים אותנו הלכה למעשה. הם מלמדים אותנו איך מגיעים לאמונה, איך מגיעים לתיקון הברית. וצריך לדעת שלהגיע לאמונה זה לא דבר פשוט. צריך עצות וצריך דעת איך להגיע לאמונה. רבנו דיבר על הנקודה הזאת מאוד מאוד חזק. כי לכאורה, מה זאת אומרת? אני מאמין בקדוש ברוך הוא. טוב, אז אני אתחזק באמונה בקדוש ברוך הוא. זה יפה, זה טוב, זה דבר חיובי. אבל לא תוכל להתחזק. אולי כמה שעות במקרה הטוב. בדרך כלל זה אחרי 10 דקות אדם בכלל שוכח את זה. להתחזק באמונה, זה הכוונה, זה ללמוד את יסודות האמונה. ורק הצדיקים הגדולים יודעים ללמד אותנו את היסודות הנכונים של האמונה. אם זה לא צדיקים מאוד מאוד גדולים, כמו האבות הקדושים, יוסף הצדיק, רבי שמעון, דוד המלך, רבנו, יש עמך צדיקים כולם, יש הרבה צדיקים בעם ישראל, הם לא יודעים ללמד אותנו אמונה, ולא רק זה, בתורה אחרת, חלק שני, רבנו אומר, לא רק זה, הם יכולים גם להפיל אותנו לאמונות כוסביות, זה לא דבר פשוט, למה? בוא נתבונן, למה הדבר הזה לא פשוט? הסיבה היא, יושב בשמיים, הקדוש ברוך הוא יושב בשמיים. אנחנו יודעים מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. בכלליות אנחנו יודעים, כי הוא נתן לנו את התורה. עד שהוא נתן לנו את התורה, אלא אם כן זה היה נביאים, כמו האבות הקדושים, אבל אם אין פה נבואה, איך אדם בעולם הזה, בגוף, בכל ההסתרה, בכל השיגונות שעובר על כל אחד, איך אדם יכול לדעת מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו? מה אנחנו יודעים? זה קם איזה מוחמד, הלך למדבר,
הלך לעשות התבודדות במדבר, גם אומרים שהוא לקח איזה פטריה טובה, חזר, הוא אומר, אני עכשיו אגלה לכם מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה? איזה שין דלת יתבר בך, אתה הכל מדבר משין דלת בכלל. זה הכל שטויות והבלים. מאיפה אתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא רוצה? התורה, למה אנחנו קוראים לתורה תורת אמת? כי התורה מגלה לנו מה הקדוש ברוך הוא רוצה. אבל זה בכלליות. ביותר בפרטיות, זה הצדיקים מגלים לנו ומלמדים אותנו, ואז על ידי העצות והדעת שהצדיקים מלמדים אותנו, על ידי זה אנחנו באמת יכולים לעלות כל פעם מדרגה לדרגה בעניין של האמונה. וככל שאנחנו עולים בדרגה של האמונה, על ידי זה נבנה חותם החיצון, שזה נקרא חומת ירושלים, נבנה סביבנו. אבל בלי שהצדיק ילמד אותנו, איך אדם יכול לדעת את זה? אותו דבר, הצדיק מלמד אותנו איך לשמור על הברית. לכאורה, פה מה צריך לשמור, מה צריך ללמד אותנו? ברור, לשמור על הברית, שמור על קיים את ההלכה, כמו שכתוב בתורה, בשולחן ערוך, תשמור את העיניים, שמור את המחשבות, אתה שומר הברית. נכון, אתה צודק, זה יפה, זה יחזיק מעמד שעתיים במקרה אחרת. למה? פשוט מאוד, אמרנו לכם, הוא לא התבטל, הוא לא התפטר, הסמך מהם לא התבטל, הוא לא התפטר. מישהו חושב שהוא לא חכם? התורה מעידה שהוא חכם, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. הוא רואה שאתה רוצה להתחזק, הוא אומר, טוב מאוד, תתחזק, אין שום בעיה. בוא ניפגש עוד שעתיים. עוד שעתיים אני אראה לך מה זה התחזקות. ויש לו את הכלים שלו, יש לו את החיצים שלו, את החרבות שלו, את הכלי נשק שלו, הוא יודע לחגות בפינה, והוא רחוק לחפר אבון, כמו שאנחנו רואים הלכה למעשה בפועל. לכן, צריך גם ללמד אותנו עצות, גם בעניין הזה של תיקון הברית. גם באמונה וגם בעניין של תיקון הברית, צריך ללמד אותנו עצות. אומר רבנו, ועצת הצדיק כולה זרע אמת. מה הכוונה שעצת הצדיק היא כולה זרע אמת? למה רבנו משתמש בלשון הזאת כולה זרע אמת? אם נתבונן במציאות של זרע של עץ, עץ תפוחים, מה הגודל של הזרע של עץ תפוחים? מה זה? כדור קטן. זה רק כדור קטן. בכדור הקטן הזה, אם נזרע אותו באדמה, וניתן לו את התנאים הטובים והנכונים, מה יצא מפה? מה יצא מהדבר הקטן הזה? כמה? מה יצא? אין סוף עצים. למה אין סוף עצים? כי בכל עץ יש עוד זרעים, ועוד זרעים, ועוד זרעים. אומר רבנו, עצת הצדיק כולה זרע אמת, מה הכוונה? כשאתה מקבל עצה מהצדיק, תדע לך, אתה יכול ללכת עם זה עד אין סוף. זה כל הזמן רק ילמד אותך עוד דברים, ויראה לך עוד דברים, ואתה תלמד, ואתה תתחזק, ואתה יכול לעלות מעלה מעלה. לא רק זה, אומר רבנו, בעולם הזה ובעולם הבא. אז זה כולה זרע האמת, עם העצה של הצדיק. לכן, רבנו אומר, וצריך מאוד מאוד לחפש צדיקים כאלה, שהעצה שלהם זה בבחינת כולו זרע האמת. כי אם נזכה להתחבר איתם, הם יבררו לנו את הדברים, איך באמת מגיעים לאמונה. איך באמת מגיעים לתיקון הברית. בלעדיהם אנחנו יכולים להגיע להודו, בלי שום בעיות אדם יכול להגיע להודו בסיבובים שיעבירו אותו. אדם יודע מה ילד יום, אדם יודע היצר הרע מה יכול לעשות מחר. לפעמים נותנים לאדם איזה כמה שעות רגיעה, ואז באותו רגע שיש לאדם קצת רגיעה מהיצר הרע, הוא חושב שהיצר הרע כבר התפטר, אולי עזב אותי, אולי תיקלתי אותו, שלא נחיה באשליות. אם אתה עכשיו רגוע, זאת אומרת שהוא הלך למכון כושר לעשות תרגילים חדשים. עוד מעט הוא בא לך עכשיו עם טכניקות חדשות. הוא לא מתייאש. פעם אמרנו, הוא זה החסיד ברסלב הראשון בעולם. הוא מקיים, אין שום ייאוש בעולם כלל. עד שיבוא משיח, בעזרת השם, שיזכה לי כבר, שישחטו אותו. יעזוב אותנו קצת לאפשר לו. אבל עד אז, מסירות נפש עצומה. הוא עובד את הקדוש ברוך הוא, עובד את, הוא זה השליחות שלו, זה התיקון שלו, הוא עושה את זה במסירות נפש גדולה. לכן צריך את ההצעה של הצדיקים שילוו אותם. זה נקודה אחת, ותכף נחדד את זה עוד. אבל רבנו אומר, אבל באמת זה לא מספיק. מדוע? כי צריך גם הערה נפשית. היצר הרע, אחד הדברים שהוא עובד איתנו מאוד חזק, זה נקרא כבדות הלב. להכביד על הלב שלנו. זה, ויש לו גם כן בזה הרבה הרבה שיטות. הוא רואה בן אדם, הוא מוסר את הנפש וזה, פתאום יביא לו איזה תיקון, זה יכול להיות מתוך הבית, יכול להיות איזה עם חברים שלו, זה יכול להיות בפרנסה, שאדם כבר לא ידע איפה צד ימין ואיפה צד שמאל מרוב הבעיות שיש לו. ואז מה הוא עושה בזה?
הוא מכביד על הלב שלנו, שלא יהיה לנו כוח לקום ולהתעורר. אפילו שיהיה לנו עצות, כבר אין לנו... מה הוא רוצה בעצם? בשלב הביניים, לא בשלב הסופי. בשלב הסופי הוא רוצה שבן אדם יתאבד. זה מה שהוא רוצה. הוא רוצה להביא את היהודי, שלהביא אותו שווה, לא רוצה לחיות, לא רוצה להכיר את כדור הארץ הזה, עולם העשייה, לא יודע שום דבר, רוצה להתאבד. אבל זה הולך בשלבים. אז לפני זה, הוא רוצה להביא את היהודי למצב כזה, שבן אדם ירגיש, אני רק רוצה להיכנס למיטה, עד שלשמע את התקיעה של השופר של המשיח, לא רוצה להתעורר. זה יש כזה שיטה. יש כזאת שיטה, אפשר להכין סטוק של כדורי שינה, כל כדור מועיל ל-12 שעות, אבל הגוף צריך קצת לאכול, לשתות, להכין בקבוק מים, תפוח עץ, כל 12 שעות לקום, לשתות קצת מים, לאכול חצי תפוח עץ, שהגוף יחזיק מעמד, לקחת עוד כדור לעוד 12 שעות. ככה אני אעביר את הזמן עד שיבוא המשיח. זה, היצר הרע רוצה להביא אותנו למצב הזה, זה נקרא כבדות הלב. אומר רבנו, שעל ידי ההתקרבות לצדיקים, הצדיקים מנשבים את האפרוריות, את האפר שיש לנו על הלב. מה הכוונה מנשבים? הכוונה, הם מאירים בתוכנו רצון, חיות, התעוררות. לכן אדם, כשאדם מקושר עם הצדיק, אז הצדיק כל פעם יאיר אותו. אנחנו מצד עצמנו נרצה רק לישון במקרה הטוב. אבל ברגע שאנחנו מקושרים עם הצדיק, הצדיק יאיר בנו, יאיר בנו כזה חיות והתעוררות להתחדש. אז זה שתי בחינות כלליות בהתקשרות עם הצדיק. דבר אחד, רבנו אומר, זה העצות וההבנה, איך עובדים על האמונה, איך עובדים על התיקון של הברית. הדבר השני, כפי ההתקשרות של האדם עם הצדיק, אז הצדיק מאיר בתוכו אור. מה שחסר מאוד, זה החיות הפנימית. לאדם אין חיות פנימית. אנחנו יכולים לראות. אדם מתחיל קצת לדבר ברוחניות, הוא מרגיש שהוא רוצה ללכת לישון. אבל אם ידברו איתו עכשיו פוליטיקה, וידברו איתו על איזו עסקה טובה בממון, ובפרט אם הוא קשור בזה, הוא יכול להרוויח מזה משהו, חיות אינסופית הוא מקבל. עכשיו הוא יכול להיות ער עוד איזה 12 שעות, רק מזה מהמחשבה הזאת. אז הצדיקים מאירים בתוכנו את הנקודות האלה. עכשיו נתבונן קצת בעניין של האמונה, בעניין של האמונה. דבר ראשון, רבי נתן כותב על התורה הזאת, הדבר הראשון שאומר רבי נתן, זה להתבונן, שחובה גמורה על כל בן אדם להתבונן כל יום, לפחות כמה דקות, בחסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. בסדר, קיבלנו במשך היום גם כמה סתירות, צמצמו אותנו קצת. לפעמים קיבלנו גם איזה, מישהו לקח איזה עלה, עלה ונתן לנו על הגב וכופף אותנו, נכון? עובר על כל אחד מאיתנו. אבל בד בבד, מאוד מאוד חשוב שאדם יראה את החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתו. ברוך השם. קודם כל, אם יש כיפה על הראש, כבר צריך להגיד תודה. זה לא דבר פשוט. אדם יש לו בית, אדם יש לו עבודה, אדם יש לו רכב, יש לו אישה, יש לו ילדים. כל אחד לפי מה שיש לו. תתבונן איזה חסדים הקדוש ברוך הוא עושה איתך. בכלל, החסד היסוד, בכלל אתה, לאן אתה הלכת בכלל? איפה, מה הכוונה, התוכניות שלך, הרצונות שלך, בכלל איפה הם היו? אחד רצה להיות סגן ראש הממשלה, אחד רצה להיות סוחר סמים בדרום אמריקה, אחד רצה להקים פה איזה רשת של פשע, כל אחד יש לו את השיגונות שלו, תשים לב. איך אמר לי, פגשתי לפני כמה חודשים, אח של חבר שלי, הוא בא מזה, הוא בא מארצות הברית, בא ממיאמי, ככה הוא סיפר לי, הוא אומר לי, תראה, אני נוסע, או אדם עשיר, נוסע במרצדס, במיאמי. מי שהיה במיאמי יודע שזה נקרא הגן עדן של הגיהנום שם. זה מדור הקליפות הנאות. זה כבר הכל שם נאה, אין שם שום חיות של קדושה, זה מחנק שם, אבל בחיצוניות. אז הוא אומר לי, ככה הוא סיפר לי. הוא אומר לי, אני במרצדס, 7-8 בערב, הוא אומר לי, אני בדרך למועדון, מה שזה במעשה שגור אצלו. הוא אומר, בכיכר, כך הוא אומר, אני מגיע לכיכר, הוא אומר, אני לא יודע למה, אני מסתובב, חוזר הביתה, מתחיל לחזור בתשובה. אז אמרתי לו, אחרי שהוא סיפר לי את זה, אמרתי לו, זה בדיוק ככה אצל כל אחד. כל אחד היה בדרך לאיזשהו דמיון, ואיפשהו, באיזה כיכר, פתאום הוא אפילו לא יודע למה, הוא עשה סיבוב, בכלל הלך למקום אחר. לאדם רצה בכלל לנסוע, פתאום מצא את עצמו בישיבה, הוא בכלל לא יודע איך הוא הגיע לשם. יש נס יותר גדול מהדבר הזה? רק על הדבר הזה, אדם צריך להגיד כל יום 3 פעמים, תודה לקדוש ברוך הוא.
אני בכלל בכלל, אין לי בכלל מחשבות אחרות לגמרי. על הנקודה הזאת, על הנקודה הזאת, צריך להתבונן. אומר רבי נתן, יסוד ראשון של עבודת האמונה, זה קודם כל לראות שכל אדם יראה את החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתו. אם אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו לא מתבוננים, אנחנו לא מתבוננים. מצד הטבע, אם אדם לא מתעורר על הדבר הזה, מצד הטבע, אדם לא מסתכל על החסדים של הקדוש ברוך הוא. זה כאילו, היצר הרע, הטבע זה היצר הרע, בלי ההתבוננות. זה כאילו, יש בלב שלנו איזה שטר, זה היה, השטר הזה נכתב יומיים לפני בריאת העולם. למה יומיים ולא יום אחד? כי יום אחד לפני בריאת העולם זה היה שבת. אז מסתם לא כתבו שטר אז. אז היה יום אחד לפני זה, הקדוש ברוך הוא כתב לנו שטר, אני מחויב לכם לתת לכם את כל הטובות שבעולם. ברגע שאנחנו לא מקבלים את כל הטובות שבעולם, אנחנו כבר באים בטענות. כאילו יש לנו בלב שטר כזה, אבל אין כזה שטר. מי התחייב לנו את הדבר הזה? יש שטרות, יש הסכמים, אבל הסכמים אחרים לגמרי. אומר רבי נתן, אחד היסודות הגדולים ביותר זה, שאדם ילמד להסתכל ולהתבונן כמה טובות הקדוש ברוך הוא עושה איתו. אם אדם זוכה כל יום ללכת עם הנקודה הזאת, השם, קיבלתי סתירה עכשיו, קיבלתי ביזיון, נכשלתי, כואב לי, אבל קודם כל, אתה עושה איתי חסדים. ותודה רבה על החסדים. שאדם גם מתבונן, לא צריך לראות את כל החסדים, אבל לפחות תיקח איזה דבר אחד, שתיים, ותגיד לקדוש ברוך הוא תודה. אומר רבי נתן דבר נפלא, זה יסוד השמחה. יסוד השמחה, כל העולם מחפשים שמחה. לכל אחד עכשיו יש לו איזו תיאוריה אחרת, איפה אפשר למצוא שמחה. יש אחד אומר במסיבת טבע, אחד באיזה סוג של כדורים, אחד אם יהיה לי מיליון דולר בעובר ושב, אני אהיה שמח. אומר רבי נתן, איפה באמת אתה תהיה שמח? שתלמד להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. תודה לקדוש ברוך הוא מוליד שמחה בלב האדם. זה יסוד מאוד גדול. מי שיש לו בעיות עם עצבות, דיכאונות, אתה רואה לדעת, התרופה לזה, היסודית ביותר, תתחיל להגיד לקדוש ברוך הוא תודה, פתאום תראה, תתמיד בזה כל יום, פתאום תקום בבוקר, תהיה פתאום, תרגיש פתאום אחרת, לא, אתה בעצמך לא תדע מאיפה זה. לכן זה גם תרופה, לקחת את זה בתור תרופה. אז זה, על כל פנים, אומר רבנו, זה היסוד הראשון של עבודת האמונה, של עבודת האמונה, זה קודם כל לדעת, להתבונן, להבין, לראות שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו המון חסדים והמון טובות. זה נקודה אחת. נקודה נוספת, כדי לחזור בתשובה, כדי להתחזק באמונה, אמונה זה דרך. זה דרך שאנחנו הולכים בה. איפה זה כתוב שאמונה זה דרך? דוד המלך אומר, דרך אמונה בחרתי. דרך, הרי המושג דרך זה שולחים, מתקדמים בדרך. דוד אומר, דוד המלך השיג את ההשגה הזאת. אמונה זה דרך, שאני כל פעם צריך ללכת בדרך הזאת, להתקדם משלב לשלב. כדי להתקדם בדרך האמונה, צריך לחזור בתשובה. אנחנו באנו לעולם בעצם לחזור בתשובה. זה לא שבעל תשובה צריך לחזור בתשובה, זה כל העולם צריך לחזור בתשובה. מהגדול ביותר עד הקטן ביותר צריכים לחזור בתשובה. למה? מדוע? גם אדם שלא חטא מימיו, אבל כתוב, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אבל ולו יצויר המעט שהגמרא מונה אותם, כמו ישי, אביו של דוד המלך, אז אין כזה דבר שאדם לא צריך לחזור בתשובה. לתקן את המידות שלנו, לתקן תאוות, לתקן דמיונות שיש בתוכנו, ודאי אנחנו צריכים את זה. לכן, יסוד מאוד גדול. אנחנו ודאי, ודאי צריכים לחזור בתשובה. אנחנו, גם אם אדם אפילו לא עשה שום חטא, מה שזה לא כל כך מצוי, ובוודאי לא בדור שלנו, אבל גם על המידות, על הדפוסי התנהגות, על כל מיני תאוות, כל מיני דמיונות שיש בתוכנו, גם על זה צריך לחזור, צריך לעשות על זה, לחזור בתשובה. אבל, או מיד רבנו אומר, אבל מיד אדם צריך לדעת איך לחזור בתשובה. זה לא פשוט. זה לא פשוט לחזור בתשובה. למשל, הרבה פעמים יצא לי לשמוע, שאדם, ברוך השם, קיבל את האור של התשובה, הוא מבין שהוא צריך לתקן. הוא יודע, יש לי אבונות, יש לי דברים שאני צריך לתקן, מעכשיו קבל על עצמי סיגופים, לא מדבר עם אף אחד, אני שני, חמישי ושלישי, אני מתענה וכן הלאה. מי אמר שבאמת זה מה שצריך לעשות? מי אמר שזה נקודת האמת? ואני אומר, אז הבן אדם אומר, אני מרגיש. אתה מרגיש? אתה לא יודע מאיפה ההרגשה הבאה. יש כמה מקומות להרגשה, כמה מקורות להרגשה. יש גם שינדלת שגם נותן לנו הרגשות.
מאיפה אתה יודע שזו הרגשה אמיתית? לכן צריך ללמוד איך לחזור בתשובה. זה לא דבר פשוט. אז אומר רבנו, אומר יסוד מאוד גדול, האדם באמת צריך להתבונן בחסרונות שלו. החסרונות הכוונה, מה אני צריך לתקן? יש לי גאווה, יש לי כעס, יש לי תאוות, יש לי דמיונות, ברוך השם, יש על מה לעשות. כל יום תעשה זמן מסוים, פרק זמן מסוים, שתתבונן בחסרונות שלך. שאדם צריך להשתדל שכל יום יהיה לו לפחות כמה דקות כל יום לראות את החסרונות שלו. אבל ברגע שאתה רואה את החסרונות שלך, יכול להיות, יש כזה דבר, שמסייעים משמיים ומתחילים לפתוח לו. פתאום הוא רואה עוד ועוד ועוד. ואז יש שלב שאדם שמתבונן בחסרונות שלו, יכול להגיע למצב, וזה מצוי, שהוא ייפול בדעתו ממה שהוא רואה. פתאום הוא מגלה בתוכו. השם מרחם, תראה, אני לא ידעתי שאני כזה. ועוד, בפרט שאדם מתקרב לצדיק, אז מתחילים, הצדיק גם עוזר לו לראות דברים. אדם יכול ליפול בדעתו מהדברים האלה. מיד אומר רבנו, זה הצדיק שאמר לנו שצריך כל יום לחזור בתשובה ולהתבונן בחסרונות שלנו, אותו צדיק אומר לנו, תיזהר לא ליפול מהדבר הזה. למה? כי אתה הולך בדרך אמיתית, אתה הולך בדרך נכונה, ואתה תעשה את העבודה שלך, הקדוש ברוך הוא באמת יוציא אותך מכל זה, הוא יגל אותך מכל הדבר הזה. ואומר רבי נתן בתפילה שאחרי התיקון הכללי, ואני כזה וכזה וכזה, אבל מה הוא אומר? ועדיין יש לי תקווה. זאת אומרת שהאדם ידע, אדרבה, ככל שאני רואה בתוכי יותר את האמת, כך אני באמת יוצא גם מהרע. זה הדרך לצאת באמת מהרע, ובוודאי שאדם ילך בדרך הזאת, הוא בוודאי גם יצא. אבל מישהו אמר לי, שמע, כבר 5 שנים אני מתבודד, עוד לא יצאתי מהרע. בסדר, ראית איזה שטר או איזה חוזה שאמרו לך שזה לוקח 5 שנים? מי אמר זה לוקח 5 שנים? כדי לבוא מתן לנו לחיות פה 70 שנה, ואם בגבור עוד 80 שנה, ועד 120 ועד 148. כל עוד האדם פה בעולם הזה, הוא צריך לעבוד. אף אחד לא אמר לך שזה 5 שנים, זה ודאי לא 5 שנים. זה העבודה של כל החיים שלנו, הנקודה הזאת. כל יום אדם צריך להתעורר על עוד נקודה ועל עוד נקודה. יש ספר שנקרא חוכמת המצפון, אחד מבעלי המוסר. אז הוא אומר, שני אנשים שהיה להם את האפשרות להיות הכי גדולים בעולם, אחד באמת זכה, משה רבנו, השני זה ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט היה אדם מאוד מאוד גדול, הגמרא בסנהדרין אומרת, היה אדם מאוד מאוד גדול, והוא החטיא את עם ישראל והעביר 10 שבטים לעבוד עבודה זרה. ועשה פגמים וקלקולים מאוד גדולים. הוא שואל, למה משה זכה להיות משה, וירובעם בן נבט נפל לאן שהוא נפל? הוא אומר, בספר חוכמת המצפון, אומר דבר נפלא, משה עד הרגע האחרון היה עושה חשבון הנפש. משה רבנו, קודש הקודשים. מי גדול לנו כמשה? ומשה רבנו היה כל הזמן עושה חשבון הנפש. איפה טעיתי? וגם משה יכול לטעות. והראיה, תורה אומרת לנו, משה, לפי מדרגתו, בעניין של הניסיון בסלע, פנה לעם ישראל בדרך לא נכונה, שימונה המורים, והקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא הקפיד עליו על הנקודה הזאת, לא מדברים ככה לעם ישראל, לפי מדרגת משה, זה היה, אפילו משה רבנו היה צריך את הבחינה הזאת, משה רבנו לא נפל בדעתו, אמר כן נכון, טעיתי, אני עושה תשובה, אני עושה, מתקן, מפה אנחנו לומדים, תשובה זה דרך החיים שלנו, כך זה תמיד צריך להיות, אבל מיד לדעת, דבר ראשון, תמיד לזכור, ועדיין יש לי תקווה, כי היצר הרע, הוא רואה שאדם רוצה ללכת בדרך התשובה, צריך לדעת, כתוב בספר ראשית חוכמה, היצר הרע יבוא ויעזור לך לחזור בתשובה, הוא ילמד איתך, הוא יעזור לך, הוא יפתח לך דברים, למה? מה, פתאום נהיה צדיק גדול? לא, הוא יעזור לך לראות דברים, כדי להגיד לך בסוף, אחרי כל זה, אתה רואה, איפה אתה נמצא? אין לך תקווה. זהו, אין סיכוי שאתה תוכל לצאת מכל זה. אז צריך לדעת, לא, זה לא נכון. כל יהודי יצא. זה נקודה אחת בדבר הזה. שמעתי לפני הרבה שנים, מאדמו"ר מפוריסוב שהוא אמר עוד דבר, יסוד נפלא מאוד בדבר הזה. ואדם יראה על עצמו את הדברים הכי הכי גרועים, הכי נוראים שבעולם, עם כל זה, אמר לי האדמו"ר מפוריסוב לפני שנים, אבל צריך לדעת, אתה בכלל לא אשם שיש לך את כל הדברים הגרועים האלה. יש לך כעס, גאווה, תאוות, בלבולים, דמיונות. נכון, כן, יש לי את כל זה, אבל מי אמר שבכלל אני אשם בזה שיש לי את כל זה? למה אני לא אשם? למה אנחנו לא אשמים בזה? אמר לי אדמור, מכיוון שהקדוש ברוך הוא נטע את זה בתוכנו,
כי הוא שלח אותנו לעולם לעבוד על זה. זה שיש בתוכנו את היצר הרע, זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את המתנה הזאת, את היצר הרע. בסדר, עשינו טעויות, הגברנו את זה בדרך, אבל במהות של הדברים, ביסודות של הדברים, מי בעצם נתן בתוכנו את היצר הרע? לא הוא, הקדוש ברוך הוא נתן בתוכנו את היצר הרע. אז אם כך, אמר לי אדמור, אז אם כך, על מה הקדוש ברוך הוא מקפיד? אם הוא נתן, על מה הוא מקפיד? הוא אמר לי במילים האלה, הקדוש ברוך הוא לא מקפיד על האדם שיש לו יצר הרע. הוא מקפיד על האדם שלא מנסה לתקן את היצר הרע. אבל ברגע שאדם עושה את שלו, אין עליו הקפדה. שיש דין למטה, חשבון הנפש למטה, אין דין למעלה. לא מקפידים על האדם למעלה. וגם הקדוש ברוך הוא לא מצפה מהאדם, ברוך השם, עכשיו נכנסתי לישיבה, התעוררתי בתשובה, ברוך השם, אני לומד תורה, עוד חודש אני כבר רבי שמעון בר יוחאי. לא, זה לא ככה, זה לא הולך ככה. לא עוד חודש אתה רבי שמעון בר יוחאי. הלוואי עוד 60 שנה אני רבי שמעון בר יוחאי. זה הדרך, זה לוקח שנים וזה העבודה. זה יסוד מאוד גדול במהלך התשובה, וזה נקרא, למעשה כל היסוד של דרך אמונה בחרתי. לדעת, קודם כל חייבים לחזור בתשובה, כי יש לנו דברים לא טובים. לא להקשיב ליצר הרע שמדמיין לנו שאנחנו הצדיקים הכי גדולים. לא, יש לי טעויות, אני טועה, אני צריך לתקן. אבל מיד, קודם כל, ברגע שאני הולך בדרך הזאת, אני ידע, אני אצא גם מכל הרע. ובינתיים, הקדוש ברוך הוא בכלל לא בא אליי בטענות. הוא לא מקפיד עלינו שיש לנו יצר רע, הוא נתן לנו את זה. הוא אמר, רק תעבדו על זה. אם אנחנו עושים את שלנו, לכן חז"ל אומרים, שיש דין למטה, אין דין למעלה. עד כמה חזק הדבר הזה של חשבון הנפש, שאדם עושה כל יום חשבון הנפש. אומר הזוהר הקדוש, זה זוהר מאוד ידוע, זה נקרא, האדם שעושה חשבון הנפש, זה נקרא מרי דחושבנה, בעלי החשבונות, הכוונה בעלי חשבון הנפש. ככה לשון הזוהר הקדוש אומר. ומישהו מרי דחושבנה, הכוונה שהוא כל יום עושה חשבון הנפש, אומר הזוהר הקדוש, לעתיד לבוא, שום בית דין לא ידון אותו, אלא הקדוש ברוך הוא לבדו. ומי שהקדוש ברוך הוא דן אותו, יוצא זכאי בדין. משפטי אומר דוד המלך, משפטי לפניך יצא. דוד המלך כל ימי חייו רצה את הנקודה הזאת. אומר רבנו ארי הקדוש, בספר שער הגלגולים, דבר נורא, בשער כף א', אז הוא משכח, הוא אומר בלשון הזאת, אומר ודוד המלך, יש שם ככה קצת ספק בכוונה בלשון, אומר דוד המלך היה אחד משני הצדיקים היחידים, שבגלגול אחד זכה לתקן את הכל. הצדיק השני זה דניאל, שם דוד ודניאל. הסתפקנו, האם לא היו עוד צדיקים, או שהכוונה שזה מה שרבנו ארי ציין, שבגלגול אחד תיקן את הכל. למה הוא זכה לתקן את הכל? דוד המלך היה מרי דחושבנה. הוא היה עושה חשבון הנפש, דוד המלך. היה כל יום, אבל הקדוש ברוך הוא, חטאתי, אביתי, טבעתי באבן מצולה, עובר עליי מה שעובר עליי, כל משבריך וגליך עליי עברו, יש לי יצרה הכי גדול בעולם, אבל בזכות זה הוא צריך להיות הצדיק הכי גדול בעולם, מלכה משיחה. אבל איך נבנה הדרך הזאת? אז עכשיו נראה עוד יסוד, בדרך אמונה בחרתי, זה שם, הייתי בספר, עכשיו הוציאו לפני חודשיים עוד ספר של הרב, אש מוהר"ן, של הרב ברלנד שליטה, אש מוהר"ן, ראיתי שם יסוד נפלא מאוד, הרב מביא שם יסוד נפלא מאוד. דוד המלך, כל ימי חייו, היה בכלל בביזיון נורא מאוד, שהאבא שלו והאחים חשבו שהוא בכלל ממזר. סיפור, מי שרוצה לשמוע את כל הסיפור, בדיס דוד המלך, שם הבאנו את כל זה. בכלל הם טעו, בטעות, הם חשבו שהוא ממזר, עדיין שהוא לא היה ממזר, אבל הם חשבו שהוא ממזר, דוד המלך. עד מתי, ישי התברר לו הטעות הזאת, שדוד המלך היה בן 28, ששמואל הנביא בא בשליחות השם למשוך את אחד מהבנים של ישי למלך, ישי בכלל לא קרא לדוד. היו לו 8 בנים, הוא הביא 7, הוא בכלל, לא היה לו אהבה אמינה בכלל, שדוד המלך זה יכול להיות דוד המלך, מה? הפרחח הזה, השבבניק הזה, שמסתובב אצלי בדיר, שאני מתפלל כל יום שהוא ימות, בכלל לא רוצה אותו, הוא חזר שהוא ממזר, אז מה זה? אז השמן לא נשפח, עוד בן ועוד בן, השמן לא נשפח, אז אחרי 7 בנים, שמואל הנביא אמר, תראה, הקדוש ברוך הוא לא טועה, אז הוא אומר לנו עוד שאר אחד, נשאר איזה שארית שם, איזה שיריים נשאר שם, מה, אתה רוצה שאני אביא את הבעייתי הזה? זה השבבניק של בית לחם, ואני יודע גם שהוא ממזר, מה אני אביא אותו? נער קטן לנו בדיר, הוא בכלל, דוד המלך אפילו בבית אולי היה גר, הוא היה גר בדיר, היה שני מצון, בדיר, למה היה בדיר? דיר זה ראשי תיבות, רשע דלא התיידע, אף אחד לא ידע מי זה דוד המלך, הוא היה ברשע דלא התיידע, אז בעולם הזה הוא צריך להיות בדיר.
אז הוא אמר לו, טוב, תראה, שמואל הנביא אמר לקדוש, לישי, אמר לו, תשמע, הקדוש ברוך הוא לא טועה. קרא לו, בוא נראה, בוא נעשה ניסיון, בוא נראה מה, מה יהיה. טוב, אפילו שמואל ראה את דוד ניבל ממנו. אמר, זה? וואו, השם מרחם, אתם יודעים איך דוד היה נראה? הוא אדמוני, הוא כולו היה בוער. עכשיו, אתה יודע לאן הוא בוער? הלב שלו בוער לקדוש ברוך הוא, אבל מי יודע בחוץ? אז שמואל הנביא ראה אותו, כתוב במדרש, הוא ניבל, הוא אמר, זה, מי הביא לנו? זה יהיה מלך ישראל, זה רוצח. הקדוש ברוך הוא אמר לו, משיחי בא ואתה יושב, קום על רגליך. הקים את שמואל הנביא לכבוד דוד המלך, הקדוש ברוך הוא. ופתאום השם נמשך. אז התברר לישי ולאחים בכלל הטעות. אז בכלל התברר להם שהם כל הזמן טעו בדוד המלך. לא ממזר, זה הבן הכי קשר, זה המלך המשיח. התברר להם. אז דוד המלך נמשך להיות מלך. הוא היה בן 28. עוד שנתיים היה מלכות שאול. כל השנתיים האלה, מה עבר על דוד המלך? כל השנתיים האלה. לפחות עד עכשיו נתנו לו לישון בדיר. עכשיו גם בדיר לא נתנו לו לישון. למה? רדפו אחריו, רוצים להרוג אותו כל השנתיים. רצו להרוג אותו. שאול רודף אחריו. עכשיו זה שק שינה בערי חברון. פעם בלילה הזה הוא יושד באיזה גבעה פה, בלילה הזה הוא מסתתר באיזה מערה, פה עולה לגבעת הקהילה. כל רגע, כל שנייה הוא כולו רדיפות. זה מלך בישראל? עכשיו משכו אותו להיות מלך, מה עשו לו? הגבירו עליו את הביזיונות עוד יותר, את הרדיפות עוד יותר. היה יהודי בערי חברון, מקום שנקרא קרמל, נבל הקרמלי. דוד המלך היה עושה לו טובות גדולות מאוד לנבל הקרמלי, היה שומר על הצאן שלו וכן הלאה. יום אחד לפני ראש השנה, דוד המלך נשאר בלי מזון. שלח שתיים האנשים שלו, דוד המלך, ואמר, לכו תגידו לנבל הקרמלי שילווה לנו אוכל, אני אחזיר לו את זה. עכשיו אנחנו נתקיים בלי אוכל. שהאנשים האלה באו לנבל הקרמלי, אמר, מי? מי מבקש ממני? עבד, מורד באדוניו, מי זה בן ישי הזה? אני אתן לו אוכל? התחיל לבזות את דוד המלך. באו וסיפרו לו את זה לדוד המלך, נזכור, דוד המלך הוא קודש הקודשים, אבל הוא אדמוני, צריך לזכור. מה דוד המלך אמר? מלך, אמר לו, מלך דן יחידי. מה זה מלך דן יחידי? מורד במלכות מותר לו לדון יחידי. אני דן אותו, לא רק שאני דן אותו למיטה, משם המושג, אפילו משתין בקיר אני לא אשאיר לו, את הכלבים שלו אני ארוג. לכן קוראים לכלב משתין בקיר, זה מדוד המלך, הוא אמר את המשתין בקיר. באה אשתו של נבל הקרמלי, אביגייל, היא הייתה, כתוב שהיא הייתה אחת מהשבע נביאות, הייתה נביאה, היא ידעה שדוד המלך עושה טעות, דוד טועה, מה הוא טועה? אסור לו להרוג את נבל הקרמלי. היא אמרה לו את האמת, היא אמרה לו, תדע לך, בעלי נבל גדול, אבל לך אסור להרוג אותו. דוד המלך אומר לה, רגע גברת, למה, מה זה עכשיו, נשים יתחילו להגיד לנו הלכות? יש תורה בעם ישראל, מלך דן יחידי. אמר לו, אני יודעת שאתה תהיה מלך על עם ישראל, אבל אני רוצה ללמד אותך הלכה. כשרוב עם ישראל הכירו במלכות שלך, אז מתקיימת הלכה מלך דן יחידי. רוב עם ישראל עדיין לא הכיר במלכות שלך, עדיין אסור לך לדון יחידי. מה הוא אמר לה? מה הוא אמר לה? ברוכה את לשם. שר כוח שלימדת אותי את ההלכה הזאת. זה התבטל אליה. אז היא אמרה לו, אז אביגל אמרה לו, וגם ידעתי שהשם עשו יעשה לך בית בישראל. היא אמרה לו, אני יודעת שהקדוש ברוך הוא בונה לך בית. זה כתוב בפסוק. אז הרב אמר על זה, הרב ברלנשטיט אמר על הדבר הזה. היא אמרה לו, אביגל אמרה לדוד המלך, אני אומרת לך עכשיו חידוש, זה שבעלי מבזה אותך, זה ששאול רודף אותך, זה המלכות שלך. מפה תיבנה המלכות שלך. אם הכל ילך בקלות, אם יהיה לך, תקבל את המלכות הכל בקלות, זה גם ילך בקלות. היא אמרה לו, כך הרב אמר, היא אמרה לו, לכן שאול, שהמליכו את שאול, אף אחד לא התנגד, כולם קיבלו את המלך, לכן מיד גם עברה המלכות שלו. אבל אתה, הקדוש ברוך הוא, עשו יעשה לך בית, בבית נצחי, אתה עושה מלכות נצחית, קבל את כל הביזיונות שבעולם. אתה רוצה שיבנו לך בית, קבל את כל הביזיונות שבעולם. אז דוד המלך אמר, אביגייל, אני מבטל אלייך לגמרי, את נביאה, יש לך מוחין הרבה יותר גבוהים ממני, אני לא משיג אותך, אני מתבטל, עכשיו אני רק מתבטל אלייך. אז הרב אמר, בלי ביזיונות, בלי משברים וגלים, לא נבנה שום דבר שבקדושה. צריך לדעת, זה כלל, זה יסוד. אדם רואה, עובר עליי מה שעובר עליי, או מה הקדוש ברוך הוא כנראה בונה לך דברים כאלה עצומים ונפלאים, אז לכן עובר עליך. אחרת זה לא עובר.
דוד המלך אמר, הסדר, צריך לישון בשק שינה, כדי להיות מלך של ישראל, צריך שנתיים לישון בשק שינה, בערי חברון, לחפש איזה אדמה שאין שם סלעים, זה אדמה כולה עם סלעים, שקשה שם למצוא אדמה בלי אבנים וסלעים, צריך לישון את זה, ככה נבנה מלכות משיח בעם ישראל, על ידי כל הדברים האלה. אז זה הצדיק מלמד אותנו את היסודות האלה, הוא מלמד אותנו, האדם מטבעו, מה אנחנו מחפשים, לישון בשק שינה בערי חברון? בסדר, אולי עושים איזה ערב פיקניק, אבל חוץ מזה אדם הזה רוצה את הביטה שלו, רוצה איזה, הרי אם האישה מכינה לבעל קפה וחסר חצי כפית סוכר, זה כבר הקפדות. אנחנו על חצי כפית סוכר אנחנו מקפידים, לישון בשק שינה בערי חברון, מי מוכן לכאלה דברים בכלל? זה אביגיל לימדה את דוד המלך את היסוד הזה. היא אמרה לו, כל דבר אמיתי בעולם נבנה דווקא מתוך המשברים האלה, דווקא מתוך הביזיונות האלה. אמר לו, דוד, אתה הולך להקים את המלכות, עשו יעשה לך השם בית. מה זה בית? בית מלכות נצחית בעם ישראל. מלך המשיח הולך לצאת ממך, אתה הולך לתקן את בחינת מלך המשיח. איפה תתקן את זה? ירדפו אותך ויבזו אותך, ועד שדוד המלך אומר בתהילים, כל משבריך וגליך עלי עברו. משם נבנה האמת, הבחינה הזאת. לכן, כשאדם רואה משברים, גלים, כל מיני זה, תדע לך, סימן שאתה הולך בדרך האמת. זה הסימן שאתה הולך בדרך האמת. אז כל הבחינות האלה, הצדיק מאיר בתוכנו. הוא מלמד אותנו למעשה את היסודות האמיתיים. הוא מלמד אותנו איך באמת הולכים, איך מקיימים דרך אמונה בחרתי, ללכת בדרך האמונה. כמו שאמרנו, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. העניין של התשובה. הנקודה האחרונה, האחרונה זה לזכור כל משבריך וגליך עליי עברו. אז מי שהיום שיבח אותך, ככה אמר לך שבחים, אמר לך שאתה, הוא השם מרחם על כל כדור הארץ, שאתה בכלל נמצא בדור הזה, אתה הכי הורס את כדור הארץ, אתה הכי גרוע. לא להגיד לו תודה, אבל בלב להגיד, ברוך השם, יש פה איזו אפשרות קצת, כנראה שבאמת בוחרים אותי. זה, מקללים אותך, מה זה כללות? היה מישהו בא ואמר לי, תשמע, לא נעים לי להגיד, אבל מישהו קילל אותי וביזה אותי וזה. אז אמרתי לו, ברוך השם, תגיד תודה, איזה זכות הייתה לך? כנראה עשית איזה מצווה, שיש לך זכות שקיללו אותך. אמר לי, איזה זכות? אמרתי לו, תראה, אני רוצה להגיד לך, כל דבר יוצא מעולם האצילות. בין עולם האצילות לפה יש כמה עולמות. יש עולם הבריאה, עולם היצירה, עולם העשייה, בכל עולם יש ספירות, יש מסכים. מה קורה? זה דרך ארוכה. כשמברכים אדם בעולם האצילות, זה מילים. עכשיו, המילים האלה צריכים להשתלשל להרבה עולמות. הרבה פעמים האותיות התבלבלו בדרך, הם הגיעו לאיזה בן אדם, אצלו זה הצטייר בצורת כללות. עכשיו הוא מקלל אותך. אם מקללים אותך פה, מברכים אותך למעלה. תמיד תזכור את זה. מישהו אמר לך שאתה שקרן, רמאי, נואף. ברוך השם, זה סימן שמברכים אותך למעלה. אז אתה מלך המשיח, מקללים אותו. למה מקללים אותו? כי יש לו הרבה ברכות למעלה. פה מקללים אותו. עכשיו איפה מצאנו כזה דבר? מה, להגיד כזה דבר? מאיפה אתה מביא כזה דבר? אבל כתוב שדוד ברח מאבשלום, אז היה עייף, רעב, יגע, הגיע לשימי בן גירה, פגש אותו, שימי בן גירה היה צאצא של שאול המלך, והיה לו איזה הקפדה על דוד המלך, בטעות, הוא היה אדם גדול, היה אחד מהראשי הסנדרין, אז הוא עבר לו הקפדה, וכתוב, ויקללהו כללה נמרצת, מה זה כללה נמרצת? נואף, ממזר, רוצח, צר תועבה, ראשי תיבות, החזל אומרים גם בשם המפורש, עוד הוסיף פה השם מפורש, נו עכשיו מה? ברכו את דוד או כללו אותו? כללו אותו את כל הכללות שבעולם. אז מה דוד המלך אמר לו? השם אמר לו כלל. כשבדוד הוציא את המילים האלה, השם אמר לו כלל, בשמיים הכריזו, זכית להיות רגל רביעית של המרכבה. אז כדי לגלות את המשיח, צריך כלל אותו. מקללים אותו, והוא אומר, השם אמר לו כלל, אז עכשיו מברכים אותו, ואומרו לו, עכשיו אתה יכול להתחיל להתגלות ולהיות מלך המשיח. אז כל נקודה, אצל כל אחד מאיתנו, עכשיו זכית שמישהו יבוא ויגיד לך שאתה ככה וככה וככה וככה, אל תגיד לו, אבל בלב יש איזו קושייה, מאיפה זכיתי דבר הזה? איך זכיתי לכאלה זה? כאלה ברכות בעולם האצילות. פשוט ברכות בעולם האצילות, לזכור תמיד, תמיד שבן אדם עכשיו פוגע בך, יורד עליך, מבזה אותך, תמיד תזכור.
זה למעלה זה ברכות. פשוט יש דרך ארוכה. לאותיות, למילים, יש דרך ארוכה. בדרך זה התבלבל, זה הגיע אליו למוח, אז זה, זה שמבזה אותך עכשיו, פשוט יש לו בלבול, הוא לא השם. ככה האותיות הגיעו אליו, בגלל האריכות הדרך. הגיע אליו עכשיו, זה הגיע בהצטיירות אחרת, כל האותיות התפל... הוא מקלל אותך. מקלל אותך, למעלה מברכים אותך. אבל שפה מברכים אותך למעלה, אתה לא יודע. למטה, אתה לא יודע מה הולך למעלה. זה אי אפשר לדעת, זה ברכה, כללה, אתה לא יכול לדעת בכלל. מה קורה למעלה. כללות זה ברכות למעלה. אתה, אם אתה אומר, השם אמר לו כלל, אז אולי אתה משיח. זה, ככה דוד המלך הכריזו עליו בשמיים, זה מלך המשיח. אז בבית מישהו בא ואמר לי לפני כמה שבועות, שהוא חושב שהוא המשיח. אז שאלתי אותו, תגיד, בשנה האחרונה, כמה כללות קיבלת? כמה כללו אותך? אמר, לא כללו אותי. אמרתי לו, אם כך אתה לא יכול להיות המשיח. אין סיכוי. אלא אם כן, אולי רק מכינים אותך, אתה בא, עדיין בכיתה שעה הכנה. כמה מילים, אנחנו רוצים להגיד כמה מילים לסיום. כמו שקצת שמעו, נודע, ומי שלא שמע, נשמע עכשיו, בעצה, בעידוד, ובתמיכה, ומאוד חזקה של הרב, ברלנד שליטה, בעזרת השם, ביום שני הקרוב, אנחנו עושים תיקון שנקרא תיקון לרווקים ורווקות. הרב מאוד דיבר חזק על הנקודה הזאת, שזה זה יסוד מאוד גדול בכל העניין של הגאולה, העניין הזה של ניסויים, הוא אמר כל בית שמקימים, זה עוד דרך בבנייה של הגאולה. התיקון יערך על ידי 10 תלמידי חכמים, שאני מכיר אותם אישית, את רובם, אני מכיר אישית שברוך השם יושבים יום ולילה ולומדים תורה, חצות, לומדים קבלה וכן הלאה. תלמידי חכמים מאוד חשובים. והתיקון הזה זה תיקון מאוד מאוד חזק, התיקון הזה. ובפרט שלכל אורך הדרך הרב מלווה את זה בצורה מאוד מאוד חזקה. הוא בעצמו, ביוזמתו, הוא שולח לנו דיבורים והקלטות. שהוא מדבר על הדבר הזה, דיבר גם לא רק בהקלטות, הרב גם חיבר תפילה מיוחדת לכל מי שמשתתף בתיקון הזה, או גם לא בפועל משתתף, אבל רוצה לעשות את זה, אז הרב חיבר תפילה מיוחדת לדבר הזה. לכן כל מי שהוא בעצמו או אחרים, שאפשר לברר את הפרטים בקייל תהרוג, רק נספר שהשבוע התקשר מישהו למשרד, הוא אמר, לפני שבועיים נרשמתי, ככה הוא אמר לנו, נרשמתי אחרי הרבה זמן של התעכבות בשידוכים, הוא אמר, ברוך השם כבר התארסתי, ככה אמר לנו. אז הדברים פועלים מאוד מאוד חזק, ולכן כל מי שיודע, אם זה אדם על עצמו, מכיר משפחה, חברים, שצריכים את זה, אז מאוד מאוד מולץ הדבר הזה. ההבטחה הנדירה של מורנו הרב אליעזר ברלנד שליטה למציאת זיווג לכל הרווקים והרווקות בתפילה שתתקיים ביום הקדוש והנורא, היסוד שביסוד, ביום בית חפיו בייר הבא עלינו לטובה, על ידי הרב אופר ארז שליטה ומניין של תלמידי חכמים מקובלים. כל המשתתף בתיקון זה יקבל תפילה שכתב מורנו הרב שליטה במיוחד לתיקון הזה, בכדי שיגידו אותה בשעת הרצון. כל השמות של כל המשתתפים בתיקון יועברו ישירות למורנו הרב שליטה לתפילה ולברכה. שימו כעת את דברי מורנו הרב שליטה בהקלטה נדירה לפני מספר ימים. התיקון של יסוד שביסוד רווקים ורווקות, שכשהגולה מתעכבת בגלל שהשידוכים לא מתבצעים, ובגלל שהשידוכים לא יודעים איך להתקרב אחד השני, איך נמצא זה את זו וזו את זה, ולכן הם מתקב את כל הגאולה, ומשיח מתעכב, כי לא יבוא משיח, עד שישלו כמו שושי בגוף, וכל זוג יכול להביא 10 ילדים ו-20 ילדים, כל אף שהשידוכים מתעכבים, זה עיכוב הגאולה. אז יש אינטיפאדות, יש שיחות, הכל אולי השידוכים שמתעכבים, אבל זה נשמע שכל הגזול של עם ישראל, זה היה מילה לשידוכים שמתעכבים, ולכן הדבר הראשון זה לחבר שידוכים, לדבק זיווגים, לעזור לאחד נמצאות השני, שזה המצווה הראשונה לפני כל המצוות, וזה נמצאות הנפש. וכל מי שמזווג זיווג, אפילו בנבית מקדש. כל זיווג שאנחנו מזווגים אותם, ומשטחים אותם, ומקרבים אחד לשני, אז ממש בנינו את בית המקדש שפשוטו. כל נשחד זה בונים בית מקדש חדש,
בית מקדש, כשדגוב שומעים את הקולות של השם, ובין שני הקובים, כל אחד פעם זה קלה, כל יש אישה, ששני הקובים שמשם שומעים את כל השם, וכל אלה שמדבגים זיווגים ועוסקים בזה במסור נבש, יזכו לשמוע את כל השם כמו שהבן מבין שני הקובים. ונשים לתרום 1,000 שקל, נקדה, מוזד קייל תערוג, שעל ידי זה, שזה להביא את הגאולה לעם ישראל, כי לא יבוא משיח לשכנו שושי בגוף. כל הזוגות שמתעכבים, זה יקרו מלך המשיח, וכל זוג יכול להביא את מכל מלך המשיח. צדיקים וצדיקות, רווקים ורווקות, קדושי עליון, מתעכב זיווגם, עקב סיבות בלתי מודעות, בלתי מובנות, ואלף שקל ימתיקו את הכל. כשכל רווק ורווקה יתנו כל אחד 1,000 שקל, יוזיקו כל הגזרות וכל העיכובים וכל המעצרים יפלו, כל המחצות יתבטלו, כל אחד נמצא את בת זוגו וכל אחד נמצא את בן זוגה כרף עין, כמו רבקה ואליעזר עבד אברהם, שאף עליו קצת הדרך, ויצרק את עיניו היה עני גמלים באים, הוא רק גמלים באים קצת הדרך, שכל אחד יזכה קצת הדרך, יפצוע את בן זוגו ואת בת זוגו, כרף עין, ללא שום מניעות, לא שום עיכובים, פשוט זה 1,000 שקל צדקה שכל אחד ייתן מיד תוך, עד תוך השבוע. שיהיה לכם. לפרטים ולהרשמה חייגו 02-650-2929, 02-650-2929, שלוחה אחת, בשורות טובות.